מסכת נידה דף סמכווה, ואנחנו מתחילים עם בסייעתא דשמיא בדף סמכה עמוד ב', השורה השנייה מהשורות הרחבות. תנו רבנן וכולם שהיו שופעות דם באות מתוך ארבע לילות לאחר ארבע לילות, מתוך הלילה לאחר הלילה, כולם צריכות לבדוק את עצמם. השורה נלמד לעילוי נשמת אברהם בן זימול, אברהם ניסים בן אסתר, מיכאל בן שרה ואברהם, רוח השם תניחם בגן עדן, הם וכל מתי ישראל. וכן, להבדיל בין התים ולחיים, זיווג הגון לדוד אוריאל בן שרה, עקיבא דוב בן רבקה, חגי בן מלכה, דניאל בן ממי, משה בן מיכל ויהודה בן מיכה חנה דבורה, זיווג הגון במהרה בימינו אמן, רפואה שלמה למשה בן מיכה חנה דבורה. עכשיו, אנחנו למדנו בדף ס"ד עמודת המשנה. המשנה אומרת שתינוקת שלא הגיע הזמנה לראות, הכוונה שהיא עדיין קטנה, אז ברגע ש... כמה זמן נותן לה לדם בתולים? כי דם בתולים בעצם, בינתיים אנחנו לומדים שדם בתולים זה טהור. אז עכשיו, כמה זמן נותן לדם בתולים? על יבד בית שמי נותנים ארבעה לילות, על יבד בית הלל נותנים עד שתחיה המכה, אפילו יותר מארבעה לילות. מה הדין אם הגיע הזמן לראות ולא ראתה? על יבד בית שמי נותנים ללילה ראשון, על יבד בית הלל נותנים ארבעה לילות. מה הדין אם ראתה כבר בבית אביה? ואחר כך היא ניסית, אז על יבד בית שמי נותנים לה בעילת מצווה, ועל יבד בית הלל נותנים לה רק לילה אחד. אומרת הגמרא תנו רבנן, בואו ותשמע, וכולן שהיו שופעות דם ובאות. הכוונה שהם היו שופעות דם מתוך הזמן לחוץ לזמן, והברייתא מסבירה. מתוך ארבע לילות לאחר ארבע לילות, מתוך הלילה לאחר הלילה, הכוונה היא כזאת. מתוך ארבע לילות לאחר ארבע לילות, מה זה, מי סובר שצריך שיהיה ארבע לילות? אז עלי בית בית שמאי ארבע לילות כשהיא הייתה קטנה, עלי בית בית הלל ארבע לילות כשהיא הייתה, הגיע הזמנה לראות. אבל היא המשיכה עלה לראות דם, זאת אומרת, הוא בא עליה, כל פעם שהוא בא עליה, הוא ראה דם, גם עבר ארבע לילות, הוא עדיין המשיכה עלה לראות דם. או מתוך הלילה לאחר הלילה, הכוונה היא שהוא בא עליה וראתה דם, מי צריכה להיות לילה? אז מי שצריך להיות לילה, זה או על יבד בית שמיים, הגיע הזמן לראות ולא ראתה, או על יבד בית הלל, שרק כבר ראתה בבית אביה, שנותנים ללילה שלם. אז היא ראתה באותו לילה, ולמחרת בלילה גם ראתה עוד הפעם. אז במקרה כזה, מה אנחנו עושים? כולן צריכות לבדוק את עצמן. ומסביר הזה רש"י, מה הכוונה כולן צריכים לבדוק את עצמם? לבדוק אם משתנה מראה דמים, כמו שנפרש לכמן, שאנחנו צריכים לראות את הדם. האם זה שונה מהדם שהיה אתמול או שלשום, או זאת אומרת, בארבע ימים היה דם צבע אחד, ואחר כך דם צבע אחר, אז כנראה שזה לא דם מנמקה, אלא זה דם נידה. עכשיו, ושאר ראיות שבין בית שמי ובית הלל, הלך אחר מראה דמים. הכוונה היא כזאת, שאר ראיות שבין בית שמי ובית הלל. הכוונה היא כזאת, הרי עלי בית שמי, ביום, הגיע הזמנה לראות ולא ראתה, אז נותנים לה יום אחד. עלי בית הלל נותנים לה ארבעה ימים. מה קורה אם שאר ראיות, הכוונה היא ככה, כזאת, היא לא שופעת דם, אלא, מה קרה? היא ראתה דם, הוא בא אליה ראשון, שני, שלישי, זאת אומרת, ראשון, שני, שלישי, והיא ראה דם. ואחרי זה, סליחה, הוא בא אליה בראשון, או הוא בא אליה אחרי ארבע לילות, כמו שלגבי קטנה, ואחרי זה עד שתחיה המכה, עלי בית הלל זה לוקח זמן, או שבא אליה, נגיד, לילה אחד וארבע לילות. בלילה הזאת הוא בא אליה, ואז היא כבר לא שופעת דם. ואז למחרת הפסיקה לראות דם, ואחר כך עוד הפעם המשיכה עלה לראות דם. אז במקרה כזה, בשאר ראיות שלא שופעת דם, שעכשיו בין בית שמאי לבית הלל, שעלי בית... מה זה רב מאיר מחמיר כבית שמאי? בית שמאי זה דם מקהילה, לא? עוד רגע. לא, בית שמאי מחמירים. בית שמאי נותנים רק ארבע לילות. לילה אחד ובילת מצווה. בית הלל נותנים עד שתחיה המכה ארבע לילות ולילה שלם. אז עכשיו, אבל עוד הפעם, אני לא הגעתי לזה, וכולם רבי מאיר מחמיר כדברי בית שמאי. מה הכוונה? כדברי בית שמאי הכוונה, רבי מאיר סובר שקטנה שלא הגיעה הזמנה לראות מגיעה ארבע לילות, כמו בית שמאי, ושהגיעה הזמנה לראות מגיעה ללילה אחד, וכשהיא כבר נהייתה, ראתה דמים בית אביה, אז מגיע לה רק בילת מצווה בלבד. אבל בשאר ראיות שבין בית שמאי ובית הלל, הכוונה היא כזאת, שאר ראיות, מדובר כאן מסביר הזה רש"י שהיא לא שופעת דם. ועכשיו, מה זה שבין בית שמאי ובית הלל? עלי בית הלל זה טהור, אפילו אם נשתנה אדם, למה? כי לדוגמה, אם לבית שמאי זה יש יום אחד, ועלי בית הלל יש ארבע ימים. אז לפי בית שמאי, אם אחרי היום הזה היא ראתה דם, ואתה בודק, צריך לבדוק אם נשתנה או לא נשתנה. עלי בית הלל, זה לא משנה אם נשתנה או לא נשתנה, זה תוך ארבע לילות האלה, אז ממילא תמיד תהיה טהורה. אז בשאר הלילות האלה, שבין בית שמאי ובית הלל, הלך אחר מראה דמים. מה הכוונה הלך אחר מראה דמים? הכוונה היא כזאת, שזה רב מאיר אומר, שאני לא סובר לא כמו בית שמאי, לא כמו בית הלל. למה? עלי בית שמאי לא סובר, למה? מכיוון שברגע שהיא הפסיקה לראות, ואז היא רואה עוד הפעם אחרי הזמן שקצוב לה, שנתנו לה לראות, אז לא משנה אם אותו מראה דם או לא אותו מראה דם, ממה נפשך תהיה אסורה.
כל מה שאנחנו אומרים לבית בית שמאי, שאנחנו בודקים אותה, זה דווקא לבדוק את הדמים, לראות אם נשתנו או לא נשתנו, זה דווקא אם שופעת דם כל הזמן. אבל אם הייתה כאן הפסקה, ואחר כך התחילה לשפוע דם עוד הפעם, במקרה כזה עלי בית בית הלל, זה תמה. עלי בית בית שמאי, זה תמה. עלי בית בית הלל, זה עדיין טהור, זה לא משנה אפילו אם משתנה הדם. כאן רבי מאיר אומר, אנחנו אומרים, ברגע שנגמר הזמן של בית שמאי, והתחיל הזמן של בית הלל, בזה מראה דמים משונים מזה מזה. שאומרת הגמרא, בזה הלך אחרי מראה דמים, שהיה רבי מאיר אומר, מראה דמים משונים אין זה מזה. זאת אומרת שבעצם ההבדל בין דם נידה לדם דם בתולין, זה שונה לגמרי. ועכשיו הגמרא מסבירה מה ההבדל בין זה לזה. כיצד, דם נידה אדום, דם בתולין אינו אדום. זאת אומרת, דם נידה הוא אדום, דם בתולין אינו אדום. מה הכוונה אינו אדום? הכוונה לא כך כהה כמו כזה. דם נידה זיום, דם בתולין אינו זיום. לגבי דם נידה יש עוד לכלוכים שיש מהגוף, ולגבי דם בתולין אין זיום. דם נידה בא מן המקור, דם מתולים בא מן הצדדים, זאת אומרת, מתולים הגיע מן הצדדים, ודם נידה בא מן המקור זה הבדל גדול, מאיפה שכשהיא בודקת, מאיפה מגיע הדם. אומרת הגמרא, מרב יצחק ברב יוסף, ורב יוחנן, זו דברי רבי מאיר, וחכמים אומרים, כל מראה דמים אחד, כל זה לפי שיטת רבי מאיר, שרבי מאיר אומר, שאפשר לבדוק מלפני הזמן לאחרי הזמן, לראות אם זה אותו סוג דם, אז ממילו אנחנו יכולים להתיר את זה, אבל אלי בדי רבנן, כל מראה דמים אחד, לא משנה אם ראית עכשיו אדום כהם, מחר אדום בהיר, זה הכל אותו דבר, כי יכול להיות שאתה יודע, שאתה יותר מים, שאתה פחות מים, שאתה מיץ תפוזים, או שאתה מיץ אשכוליות, אדומה, או משהו כזה. אומרת הגמרא תנו רבנן, הרואה אדם מחמת תשמיש. יש דין שאישה שרואה אדם מחמת תשמיש, היא אסורה לבעלה בעצם. באותו, כי זה, היא אסורה לבעלה. כאן אנחנו מדברים, מתי היא אסורה לבעלה, וכמה זמן לוקח שתהיה אסורה לבעלה. ומתי היא צריכה להתגרש מבעלה, ומתי היא לא יכולה להתחתן עם אף אחד. אומרת הגמרא תנו רבנן, הורה אדם מחמת תשמיש. כאן רש"י אומר שלא מדובר כאן לגבי בתולה, אלא מדובר לגבי אישה שרואה אדם נידות. משמשת פעם ראשונה ושנייה ושלישית. היא רואה שלוש פעמים, היא משמשת שלוש פעמים. ועכשיו, אם היא ראתה שלוש פעמים דם, מכאן והלך לא תשמש עד שתתגרש ותנסה לאחר. אז מכאן והלאה, היא לא תשמש, עד שתתגרש ותנסה לאחר. יש כאן מחלוקת ראשונים בדבר הזה. מה אנחנו אומרים? האם אנחנו אומרים שהיא רואה פעם ראשונה ושנייה ושלישית, הכוונה היא, היא צריכה לראות שלוש פעמים, כולל הפעם הזה, שהיא ראתה אדם פעם ראשונה, או לא? זאת אומרת, מהלשון של הגמרא משמע, הרואה אדם מחמת תשמיש, זה פעם אחד, ואז נותנים לה לשמש שלוש פעמים כדי לראות אם יש קביעות או לא קביעות. לכאורה צריך לתת לה עוד פעמיים, זה מחלוקת הרמב"ן והראש. עכשיו, מה קורה? היא משמשת, לא בודקת ולא שום דבר, תנסה לאחר. ונראה לכמן בגמרא, למה תנסה לאחר, מה זה יעזור? כי הגמרא לכמן אומרת שאין כל האצבעות שוות, הכוונה כל אחד יש לו את המכשיר שלו, מה שנקרא. ניסית לאחר וראתה אדם, מחמת תשמיש, אם היא ניסה לשנייה, ועוד הפעם ראתה מחמת תשמיש, משמשת פעם ראשונה ושנייה ושלישית, מכאן ואילך לא תשמש עד שתתגרש. אחרי שלוש פעמים, זה חזקה, והחזקה הזאת היא שלוש פעמים, אנחנו אומרים שבחזקה הזאת היא אסורה לבעלה. רש"י אומר שזה הולך עלי בדשתת רשב"ג, כי רשב"ג אומר שלוש פעמים אבי חזקה, אבל עלי בדרבי רק פעמיים אבי חזקה. תוספות אומר שאין החינמי גם עלי בדרבי שלוש פעמים כאן אבי חזקה, כמו שראינו עלי בדשתת רבי כמה וכמה פעמים שיש גם כן צריך שלוש פעמים. איפה ראינו את זה? ראינו את זה בדף סמך ב' אם אני לא טועה, שאם היא שלוש פעמים אכלה שום או פלפלים, אפילו עלי בדרבי צריך שלוש פעמים. עכשיו, ניסית לאחר וראתה אדם מחמת תשמיש, כבר בן אדם השלישי, משמשת פעם ראשונה ושנייה ושלישית, מכאן ואילך לא תשמש עד שתבדוק את עצמה. זאת אומרת, אחרי שפעם שלישית, פעם השלישית אצל הבעל השלישי, היא צריכה לבדוק את עצמה. ואז אם היא בודקת את עצמה ורואה שזה מגיע אדם מחמת המכה, חלק מהראשונים הוא שמותרת אפילו לבעלה הראשון, אפילו שהתחתנה לבן אדם השני ובשלישי. תרגע. תרגע. אומרת הגמרא, כיצד בודקת את עצמה? מביאה שפופרת ובתום הכחול ומוח מונח על ראשה. הכוונה היא כזאת. היא לוקחת שפופרת. שפופרת זה הכוונה, זה מקום, דבר חלול. שבתוך זה שמים את המכחול, ועל המכחול שמים, מכחול זה הכוונה כמו כיסם, ועל הכיסם שמים חתיכת צמר גפן. עכשיו, אם נמצא אדם על ראש המוח, בידוע שמן המקור הוא בא. לא נמצא אדם על ראש המוח, על ראשו, בידוע שמן הצדדים הוא בא. והכוונה היא כזאת. אם אנחנו רואים, לא, תקשיב, מסביר הזה רשי, זה הולך ככה, למה לא תיקח כיסם? למה לא תיקח כיסם? אם כצמר גפן תכניס פנימה, אומר לא, יכול להיות הרבה פעמים שיש דם מהצדדים, אם יש דם מהצדדים, תיקח כיסם, יכול להיות שיהיה דם על הכיסם למעלה, ובאמת זה לא הגיע מהמקור, זה הגיע מהצדדים, עד שהגיע למקור.
אבל לכן היא צריכה לקחת שפופרת, ובתוך השפופרת אתה מכניס את הכיסם, ובכיסם יש איזה צ'ופצ'י קטן של הצמר גפן, והיא מכנסה את זה בפנים, כל אדם שיצא מהצדדים נוגע בשפופרת, ואדם שמגיע מהמקור נוגע רק כאן בלבד. ממשיכה עלה המשנה ואומרת, ואם יש לה מכה באותו מקום, עכשיו ככה, אם יש, נמצא אדם על ראש המוח, בידוע שמן המקור הוא בה. לא נמצא אדם על ראש המוח, בידוע שמן הצדדים הוא בה. זה תלוי איפה נמצא אדם. אם זה נמצא אדם על ראש המוח, זה הכוונה מן המקור. לא נמצא על ראשו, בידוע שמן הצדדים הוא בה. ואם יש לה מכה באותו מקום, תולה במכתה. עכשיו כאן, מסביר הזה רשי, וגם כן התוספות, מדובר כאן דם באותו מקום, זה הכוונה. במקור יש דם, יש מכה במקור, אז אנחנו אומרים תולה במכתה. ואם יש לה מה? מה פשוט? שללנו את האופציה של הצדדים. אנחנו נראה מחלוקת בדבר. שללנו את הצדדים ברגע שהכניס השופר. הבנתי, אבל אם יש לדם באותו מקום, הכוונה במקור. יפה. עכשיו, לא, יכול להיות שהיא ראתה גם דם השופרת וגם דם למעלה, זה לא משנה. אבל הגמרא אומרת, ואם יש לה וסת, זאת אומרת, ואם יש לה וסת, תולה בביסתה. מה הכוונה, ואם יש לה וסת, תולה בביסתה? הכוונה היא כזאת, אישה שיש לה וסת, הכוונה היא שכל פעם שהיא באה שבעלה באה עליה בימי שלישי או בג' החודש, תמיד יראו אדם. אז היא צריך לדעת, בג' החודש, אסור לה לבעל בעלה. ואם היה, ואז מלא תולה בביסתה, ואז היא מלא, היא לא אסורה על בעלה הראשון אחר. ואם היה דם הקטן משונה מדם ראייתה, אינה תולה. הכוונה, אם אתה רואה שאדם ראייה זה צבע אדום כה, ואדם המכה זה צבע אדום בהיר, תדע לך דבר אחד, תדע לך שהדם שלה, זה לא אדם שהיא ראתה בזמן הביאה, למה? מכיוון שעכשיו זה אדם שהוא שונה לגמרי. ונאמנת אישה לומר מכה יש לי במקור שממנו דם יוצא, דיבר רבי, כל זה היה לי בדשתת רבי, שאישה נאמנת לומר שיש לי דם, שיש לי מכה במקור. השבג אומר, דם מכה הבא מן המקור תמה. כוונה בר השבג ואומר, זה לא משנה לנו בין אם יש מכה על המקור או לא, אבל גם דם מכה שמגיע מן המקור תמה. ורבותינו עידו על דם המכה בין המקור שהוא טהור. אומרת הגמרא, אז השבג אומר שדם מכה הבא מן המקור תמה. ורבותינו עידו, טהור, מהי ביניהם, מה נפקא מינה ביניהם, בין תנקה, בין רשבג לרבותינו, זה הפשט הפשוט, ככה אומר אוכלנר, אמרו למקור מקומות המאיקה ביניו. הכוונה היא כזאת, עליבא דרשבג, מקור מקומות המא, ולכן דם הבא מנקות המא, עליבא דרבותינו, רק דם שמגיע מהמקור ממש הוא תמא, אבל דם שמגיע ממכה שנמצאת במקור, אז המקור עצמו לא מקומות המא, ומה שנגע בזה לא נטמא. עכשיו הגמרא מתחילה לדון לגבי השופרת. שופרת, אבגורי מפגרה. הרי ברגע השופרת זה עשוי מעץ. עשוי מעץ, זה עלול לסרוט את הצדדים. גם אם אתה משאב את האש, עלול לבדות, איך הוא ספונטרס? חתיכות עץ קטנות עלולים לחתוך את הבשר גם כן. שבבים כאלה, לא ספונטרס, לא יודע. אומרת הגמרא, שופרת, אבגורי מפגרה. הרי זה יכול לחתוך את האזור הפנימי של האישה. אמר שמואל בשופרת של עבר, של עבר זה הכוונה שמדובר כאן בשופרת של עופרת, שזה מחליק פנימה. הופיע רצוף לתוכה, זאת אומרת, השפיצים לא נמצאים פה, השפיץ נמצא ככה כדי שזה יחליק פנימה, כי אם השפיצים יהיו כאן, זה יכול לחתוך אותה כבר מבפנים. אומרת הגמרא, אמר לרש, אגיש לרב יוחנן, ותבדוק עצמה בביאה שלישית של בעל ראשון. הגמרא שואלת, רגע, אתה אומר לי ככה, מחכה לבעל ראשון, אחרי בעל ראשון שלוש פעמים, אתה אומר לי, תתגרש, תתחתן עם בעל שני. מחכה לבעל שני, שלוש פעמים, תתגרש, תלך בעל שני. היא רואה אדם מחמת השמיש, לא, יש בדיקה. מה הבדיקה? שפופרת. בודקת בשפופרת, רואה זה מגיע מן המכה. הלו, למה התגרשתי מהבעל הראשון? למה לא נאמר שתבדוק אצל הבעל הראשון? למה לא נאמר שתבדוק אצל הבעל הראשון בפעם השלישית? וגמרנו. אומרת הגמרא, אמר לרש לקיש לרב יוחנן, ותבדוק עצמה בביאה שלישית של בעל הראשון. למה לא תבדוק בביאה שלישית של בעל הראשון? אמר לי לפי שאין כל האצבעות שוות. הכוונה היא כזאת, יכול להיות... מה? לא כל האצבעות שוות, מה הכוונה? הכוונה, מדובר כאן, יכול להיות שהבעל הזה, בעצם חלק מהזמן היא תראה, וחלק מהזמן היא לא תראה. למה? כי האצבע... שנייה, זה... לא, יכול להיות שאותו בן אדם יכולה לבדוק, ויכולה לראות או לא יכולה לראות, אבל הבעיה היא כזאת, מכיוון שאצלו כבר ראינו שהיא ראתה, אחרי כבר שלוש פעמים, אז זו, בשמה שהיא תסתבך ותבדוק, ואולי תראה, אולי לא תראה, תחתני עם בן אדם אחר, ויכול להיות שתהיה בעיה. מסביר על זה רשי, תסתכל, רשי אומר, ושמה בבעל אחר לא תצטרך בדיקה, ומוטב שתתגרש ותתקן ולא תבוא לידי ספק כרת, זה כאן השגיגת כרת. אילכך מתגרשת, תחזק בשלוש אצבעות, הכוונה בשלושה אנשים. אומר לה, ותבדוק עצמה בביאה ראשונה של בעל שלישית. אוקיי, אז בסדר, בעל ראשון,
היא ראתה דם, אתה אומר תתגרש אחרי שלוש פעמים, בעל שני תתגרש. בעל שלישי ראתה פעם ראשונה דם, למה אתה אומר תחכה עד שלוש פעמים, ואחרי שלוש פעמים, את תעשה בדיקה. למה? אחרי פעם ראשונה, רואה דם אחמת תשמיש, שתבדוק ישר, אומר לו, לפי שאין הכל לקוחות שוות, מה, יכול להיות שפעם ראשונה שבא עליה, היה בהתרגשות, אז לכן הוא הגיע בעוצמה, אבל אחר כך לאט לאט, כל דבר ודבר, כל דבר ודבר מגיע בכוחות אחרת, ומכיוון שאין כל לקוחות שוות, אז יכול להיות שפעם ראשונה זה לא ראיה, פעם שנייה ושלישית, אולי כן. אמרת הגמרא, עכשיו בוא נראה, היא דלת לקמה דרבי. הייתה אישה אחת שהגיעה לפני רבי, שהיא הייתה רואה דם מחמת תשמיש. אמר לה לאבדן, זיל בעתה. אמר לה לאבדן, לך תפחיד אותה. אז אל בעתה, עשה אולה, וואה. אמר לה, הפחיד אותה, נפל ממנה חררת דם. נפל חתיכה של דם מאזור השואה שמו. אמר רבי, נתרפאה זאת. מה הכוונה התרפאה זאת? זה כוון, זה היסוד, אולי זה הבעיה. לא הבנתי מה קרה, היה חררת דם, אז מה? לא, אז היה לה פשוט גוש דם שם שהיה יוצא כל פעם קצת ממנו. אה, זה הבעיה? כן, לא, הוא חשב זה רואה מחמת השמיש. הוא אמר לו, תביא לו אותה, ואז נפל גוש דם. ואז הוא אמר, תשמע, זה לא רואה מחמת השמיש. היית את הדעת אלה כמה, אני... כל פעם תקשב. קשה לי להבין את זה, אבל... סתם, כי אני בקשה הבנה, מה אתה רוצה? למה? כמו אדם שיש לו, סתם, דוגמה, אפילו באף או במקום אחר לפעמים, כל דקה שהוא נוגע, הוא יוצא איזה דם קטן, כי יש שם איזה גוש גדול שהוא כל דקה מקלף אותו. עכשיו שיצא כל הגוש, אתה למה? מצוין. היית את הדעת לקבל דבר שמואל. אתה אישה אחת שהגיעה לפני שמואל. אמר לרב דימי בר יוסף, זיל בעתה, אז אל בעתה ולא נפל ממנה ולא מידי. הלך הפחיד אותה ולא נפל ממנה שום דבר. אמר שמואל, זו ממלאה ונופצת היא. זאת היא האישה הזאת, היא מתמלאת דם, וכל פעם שמישהו בא עליה, אז נפתח ונתפל, כאילו היא עמוסה דם. וכל הממלאת ונופצת, אין לה תקנה, האישה הזאת, אין לה תקנה. הוא לא תלה את זה בזה שאולי הוא לא יודע להפחיד. הקודם היה עבדה, זה מה ברב. אתה ראית איך הוא נראה? מה אתה יודע? היי דעת אלה כמד הרבי יוחנן, דקול אמת. דקול אמת דאבת סלקה מטבילת מצווה, אבא כחזי דמה. הייתה אישה אחת שכל פעם שהייתה עולה מטבילת מצווה, הייתה רואה אדם, יש ארבע שיטות בדבר, אני אסביר רק את שיטת רשי. היא הייתה, בעצם לא, שיטת רשי ושיטת הראב"ד שמביאה בך. אז ככה, היא הייתה עולה מטבילת מצווה, הייתה רואה אדם. אמר לה, שם דימת ערך על תבך? הכוונה היא כזאת, יכול להיות שהחברות שלך, הבנות ערך הן מתקנות בך. בחיבה שבינך לבין בעלך, ולכן מתקנות בך זה סוג של עין הרע, מה שנקרא, ולכן את רואה אדם, לכי והיא בעלו עלו אגבי הנער. תלכי למקווה, כשאת הולכת למקווה, אז שמה באזור שמה, תעשו מה שצריך לעשות. אגב, לפני מי הגיע? לפני רבי יוחנן. אתה זוכר את הגמרא בכתובות שאומרת רבי יוחנן, אביתי ובית התבילתה? היה יושב בבית התבילה כדי ש... זה לא בית התבילה, איפה שמערכת תטבול. אמרת תבילה על אגב הנער. סתם, היא שאלה את רבי יוחנן. למה היא שאלה את רבי יוחנן? שהוא היה באזור. אמרת הגמרא, איקא דאמרי, אמר לה, תגלי לחברותייך, כי איכא דתעבו עלייך לאח גיסא, נתעבו עלייך לאח גיסא. הכוונה היא כזאת, תספרי לחברות שלך שכל פעם שאת נמצאת עם בעלך, את רואה דם. ולכן, אז הם יגידו, תראה מה זה, הם כבר הפסיקו לקנות בה, מסכנה הזאת, מה יש מה לקנה בה, בעלה כבר לא שמה עליה. ואיקא דאמרי, יש כאלה, אמר לה, גילי לחברותייך, כי איכא דליבו עלייך רחמים. תגלי לחברות שלך כדי שיתפללו עלייך, דתניא, הגמרא אומרת, ותמי תמי יקרא. הפסוק הזה נאמר לגבי מצורע שהוא צריך לצעוק לכל אחד תמי תמי. דבר ראשון הוא צועק לתמי תמי, למה? כדי שתחוקו ממנו. אומרת הגמרא צריך להודיע צערו לרבים, ורבים מבקשים עליו רחמים. בעצם הוא מודיע צערו לרבים, ואנשים התפללו עליו, זה כל העניין. אז הגיע פעם אחד, אז סיפרתי לכם את זה פעם אחד, שהייתי בזכון מוישה, הגיעו הרבה שנוררים, וכל אחד אני נותן לו שקל, חצי שקל, עד שנשאר לי 15 שקל. אמרתי, ריבונו של עולם, לא נותן יותר. הגיע אליי עוד אחד, אמר לי, יראי פתק של איזה ילד חולה או משהו כזה. אמרתי לו, פותח את ידיך, אני לא יודע. אז הוא אומר לי, ולהתפלל אתה יודע? אמרתי לו, כן. אמר לי, תתפלל לרפואת הילד הזה. כל כך נהניתי. הוצאתי 10 שקל נתתי לו, 5 השארתי לעצמי. אבל תראה מה זה, הבן אדם ממש אומר, תתפלל עליו. התפלל, אתה צריך להתפלל. יש לי הרבה סיפורים על תפילות, אבל זה לא הזמן לדבר על הדברים האלה. אומרת הגמרא, אמר רב יוסף, אבא עובדה בפומבדיתא, היה סיפור כזה בפומבדיתא, שהייתה אישה שהייתה רואה דם מחמת תשמיש, ואיצה, היא אמרה לחברות שלה והתפללו עליה, והתרפאה. אומרת הגמרא, אמר רב יוסף, אמר רב יהודה, אמר רב, התקין רבי בשדות, אומר רבי, התקין את זה בשדות, שדות זה שם מקום, שהם לא בני תורה, והם לא יודעים למנות את הפתח שנידם, לא יודע מתי זה ימי נידם, מתי זה מזיבה. מה? לא בצינים פה יש בסבדית. יש מה? בסבדית. מה זה? לא יודע, כנראה שם מקום.
שדות בדרך כלל זה המקומות של עמי הארץ. סתם, בגמרא שמביאים שדות. אוקיי, אומרת הגמרא, אמר רב, התקין רבי בשדות, ראתה יום אחד, תשב שישה והוא. הכוונה היא כזאת. עכשיו, האישה הזאת לא יודעת אם היא נידה או זווה. עכשיו, אם היא זווה, אם היא נידה, היא ראתה יום אחד, אז יש לה סופרת שבעה ימים, ביום השביעי היא מותרת לבעלה. אם היא ראתה 10 ימים גם כן, ביום העשירי, זאת אומרת, אם היא ראתה נגיד 6 ימים, אז ביום השביעי היא תובלת ומותרת לבעלה. עכשיו ככה, ראתה יום אחד, אתה לא יודע אם זה יום אחד של נידה או של זווה, אז מה אתה עושה? תשב 7 ימים. אגב, אמרת, תשב 7 ימים, 6 ימים והוא. למה? כי אתה אומר, היא ראתה יום אחד. אז מה הכוונה? לא. מה הכוונה יום אחד? אז יכול להיות שאם היא נידה, לכן היא תשב 7 ימים, יום הזה ועוד 7 ימים. ראתה 2, תשב 6 והן. הכוונה היא כזו, אם ראתה יומיים, אז תשב 6 ימים ושתי הימים האלה, אז כמה זה? 6 ועוד 2 זה 8, למה 8? אם היא נידה זה 7, מסביר על זה רשי, כי יכול להיות שזה יום הראשון שהיא ראתה, היה סוף ימי זיווה. ויום השני היה תחילת ימי נידה, ולכן אז היא תשב, אז היא עוד 6 ימים אחרי יום השני. אומרת הגמרא, וכל זה לחומרה. אבל 3 ימים, תשב 7 נקיים. אבל אם היא ראתה 3 ימים, היא תשב 7 נקיים. למה? מה אתה רוצה להגיד לי? בישתם, אתה רוצה להגיד לי שהיא התחילה. היה לה יומיים של זיווה, ויום אחד של נידה, היא צריכה להוסף אותו 6 ימים. ומקסימום אתה רוצה להגיד לי 3 ימים של זיווה, אז 7 נקיים, פותרת את כל הבעיות. אומרת הגמרא, אמר רב זעירא, בנות ישראל החמירו על עצמם. החמירו על עצמם שאפילו רואות טיפה דם כחרדל, יושבות עליה 7 נקיים. אומר רב זעירא שבנות ישראל החמירו על עצמם, שאפילו אם רואות טיפת דם כחרדל, אז היא יושבת עליה 7 נקיים. כמו מה? כמו זווה גדולה? אומר רשי במגילה, אני לא מבין. הרי לכאורה, זה לא רשי כאן דווקא, אבל אין לי את הפניני רשי. למה 7 נקיים צריכה לשבת? מה תרצה, מקסימום תרצה להגיד לי שהיא זווה, אז מה זה זווה שרואה יום אחד דם? אז היא סוברת יום כנגד יום, למה צריכה לשבת 7 נקיים? אז ממה נפשך? או שתגיד... בגלל התאות. בגלל מה? אלה שבכלל לא יודעות מה הולך איתם. אז מה? אתה מדבר על התאות עכשיו. לא. אומר את הרב זה, למה החמירו על התאות? בוא נסביר, יש שתי פשטים. יש שתי פשטים ברשי, יש לנו שיטת התלמידי רבנו יונה. פשט ראשון ברשי אומר, כי כל דבר ששייך לשבת עליו 7 נקיים, יושבים עליו 7 נקיים. עכשיו, גם יש שייכות לשבת 7 נקיים, אמת אני קצת משנה מדעת רשי. כי רשי לא בדיוק מה שאני אומר עכשיו. תסתכלו אחר כך במגילה דווקא פחית עמוד ב'. עכשיו, כל דבר שיש שייכות לשבת עליו 7 נקיים, יושבים 7 נקיים. מתי שייך שבת ישראל רואה טיפת דם כחרדה לשבת 7 נקיים? שהיא סותרת בתוך 7 הימים. בתוך 7 נקיים, אם היא ראתה טיפת דם, אז עוד פעם זה סותר לה את כל הימים, והתחל עוד פעם לספור 7 נקיים. זה פשט אחד של רשי. אז עכשיו, פשט שני שרשי אומר, יכול להיות שמה ראתה, זאת אומרת, מכיוון שלא בקיאה, יכול להיות שהיא ראתה גם אתמול וגם שלשום. היא ראתה טיפה פה, טיפה שם, וכל יום ויום משהו אחר. הלימד את תלמידי רבנו יונה, הם אומרים כמו שאתה אמרת, שלא פלוגו, לא חלקנו בנישן לנשים. מכיוון שאנשים לא יודעות, לא מבינות, לא יודעות, היום, גם גברים לא יודעים. זה לא חייב להכין? מכיוון להינצל מאיסור, לעשות איסור זה סופר חייב להכין. אבל מכיוון שככה, לא חילקנו לאף אחד. אומרת הגמרא, עד ברי רבה לרב שמואל ודרש. ליווה, עד ברי הכוונה, הלך רבה ביחד עם שמואל, עם רב שמואל, ודרש, אמר לו, קשתה 2 ימים ולשלישי פילה, תשב 7 נקיים. אנחנו יודעים שאם אישה הייתה בהיריון, ואם היא קשתה, הכוונה יצאה לדם מחמת קושי, יומיים. וביום השלישי היא ילדה, אז היא בכלל, כמובן מדובר כאן בימי זיווה, לא בימי נידה, ביום השלישי היא ילדה, היא לא זווה ולא שום דבר, כי זוב דמה מבשרה ולא מחמת, ולא מחמת לידם, ולא מחמת ולד. אבל הוא אומר לו, מה הדין אם היא קשתה 2 ימים? וביום השלישי היא הפילה, היא הפילה ולד, במקרה כזה היא נקראת זווה גדול גמורה, היא תשב 7 נקיים, כסבר הוא סובר, אין קישוי לנפלים, הכוונה היא שהכל מה שאנחנו אמרנו שקישוי נחשב מחמת הוולד, זה דווקא אם נולד לך ילד בר חיים, אבל אם הוא ולד נפל, אין קישוי לנפלים. וחוץ מזה, ואי אפשר לפתיחת הקבר, בלא אדם, תגיד לי, הרי ראתה רק יומיים. כן, אבל בפעם השלישית מה היא ראתה? את הוולד שיצא, את הנפל שיצא, והנפל הזה יצא מן המקור, ואין פתיחת הקבר בלא אדם, ולכן זה הפך דם כבר יום השלישי. אומרת הגמרא, אמר לה פאפה לרובה, מה אריק קשתה 2 ימים, אפילו משהו בעלמה. אומרת הגמרא, למה אתה אומר לי שתשב 7 נקיים דווקא אם היא קשתה יומיים, ואז היא פילה, תשב 7 נקיים?
אפילו אם היא ראתה טיפת דם כחרדל, למה? דעה אמר רב זעירא, בנות ישראל החמירו על עצמן שאפילו רואות טיפת דם כחרדל יושבת עליו שבעה נקיים. הנה רב זעירא אמר בפירוש שבנות ישראל נהגו את הדבר הזה, אז הכל בסדר, מה אתה מביא לי? כל מיני מקרים שכבר נוגדים את בנות, שכבר כלולים הכל במנהג. אמר לה, אמינא לך איסורא ואת אמרת מנהגא? אחד דאחמו אחמו, אחד דאחמו לחמו. אומר, שמע, אני מדבר איתך על איסורים. מה הכוונה איסור מדאורייתא, אומר הרזה רש"י. ואתה בא לספר לי על המנהג שנהגו. מנהג שנהגו, אם נהגו מה טוב, לא נהגו לא טוב, אבל יכול להיות שחלק מהאנשים לא נהגו. מסביר הזה הראש והרשב"א שם, אבל היום כולם לא רק נהגו את הדבר הזה, קיבלו אליהם כדין את הדבר הזה, ומכיוון שכך, היום אנחנו נוהגים את זה לגמרי, אבל שים לב, אז זה היה נחשב מנהג הבעלמא. אמר רובה, עכשיו אנחנו מביאים עוד כמה כללים שיש לנו כאן באזור. אמר רבה, תבואו עלי נסה ונתפסה. אישה באה אליה, בן אדם אומר לה, you wanna marry me baby? רוצה להתחתן? היא אומרת לה, כן. וכנראה שהיא דלוקה עליו, היא רוצה אותו. אמרת הגמרא, צריכה שתשב שבעה נקיים. היא צריכה לשבת שבעה נקיים. הכוונה שאנחנו מבינים שכנראה שהיא ראתה טיפת דם כחרדל, ויושבת שבעה נקיים. אומרת, מספרת הגמרא סיפור, רבינה עסק ללברי ברב חנינה. הכוונה רב אינה חיתן, סג'וויז מה שנקרא, חיתן את הבן שלו ביחד עם רב חנינה, זאת אומרת, הכינו את החתנה. אמר לי, סבר למר למכתב כתובה לארבעה יום, אומר לו כבוד הרב, ביום שהחליטו על החתונה, אמרו בו עוד ארבעה ימים, יום רביעי, היום ראשון, יום רביעי בו, נכתוב כתובה. אמר לי, אין, אמר לו, כן, כמעט על ארבעה, נטר עד ארבעה אחריתה, אחרינה, יעקב שבעה יום. זאת אומרת, כשהגיע היום הרביעי, אמר לו, מחר, מחרתיים, חיכו עוד ארבעה ימים, ויצא לנו שבעה ימים בתראו יומה. זאת אומרת, יום ראשון זה היה, יום הראשון היה, לא קולט היום הראשון, יום הראשון פלוס עוד ארבע, עוד שלוש ועוד ארבע, כאילו ארבע ימים ועוד ארבע ימים, חוץ מהיום הראשון, זה יוצא שלוש ימים ועוד ארבע. אז אחרי שבעה ימים, שבעה ימים אחרי היום הזה, החליטו להתחתן, לכתוב את הכתובה. אמר לי, מהי היי? הוא אומר, תגיד לי, למה דחית אותי כל כך הרבה? אמר לי, לא סבר למר ליד רבה דאמר רבה תבועה להינשא ונתפייסה, צריכה לשב שבעה נקיים? אמר לו, ריבונו של עולם, מה אתה לא יודע את הדבר הזה? הרי אנחנו החלטנו, החתן החליט לקחת הקלה ביום ראשון, אז באותו רגע צריכה שבעה נקיים, למה לחתן אותה באמצע הדרך? אמר לאמר, דאמר רבה בגדולה דקחה זה דמה, ובקטנה דלוכה זה דמה, מי אמר? זאת אומרת, כל מה שרבה אומר דווקא לגבי גדולה שהיא כבר ראתה אדם, אבל הקטנה הזאת היא אף פעם לא ראתה אדם, אז למה שנאמר שתחכה שבעה נקיים, מה אתה חושש לדם נידה? אמר לידידי היקר, בפירוש אמר רבה, לא שנה גדולה ולא שנה קטנה. אומרת הגמרא, אין הבדל בין גדולה לקטנה, למה? גדולה טעמה משום דם מחמדה, למה גדולה אתה אומר שהיא יכולה לראות דם? משום דם חימוד, היא חמדה את בעלה. אומרת הגמרא, הקטנה למה היא מחמדה? גם קטנה, ילדה בת 12-13, לא מחמדה דם? בת 11, לא מחמדה? שהיא חומדת, אז הדם הזה יוצא, זה לא דם של נידה. אף פי שדם של נידה יכול לצאת לילדה קטנה, אבל לא חוששים לזה. אומרת הגמרא, אמר רבה, אישה לא תחוף לא בנטר ולא בחול. אישה לא תחוף את השיער שלה, לא בנטר, נטר זה סוג של נפט כזה, לא? נטר או בורית, מה? ולא בחול, וגם לא בחול. והמשנה מסביר, דרך אגב, יש כאן גרסה שבעל. והגמרא מסבירה, בנטר משום דמיקטף. למה לא במטר? כי נטר גורם לשיערות להתעלש, ואז זה נשאר על המקום, ואז יש לנו כאן חוציצה של שיערות שהן תלושות. ובחול משום דמיסרח, שחול, למה? כי זה מדביק את השיער ביחד, וזה גם כן חציצה. ואמר רבי משמד הרבה, אישה לא תחוף אלא בחמין, וכאן הגרסה כאן, ואפילו בחמי חמין, כי לא כמו נראה בהמשך, אלא בחמין ואפילו בחמי חמין, זאת אומרת, אישה יכולה לחפוף, שהיא חופפת את כל המקומות השיער שלה, אז או בחמין, או אפילו בחמי חמין, אבל לא בצונן. אומרת הגמרא, מה הייתה עמלו? בצונן מה הייתה עמלו? עכשיו אני דילקתי את אפילו בחמי חמין השני, בגלל שזה כבר הגרסה בהתחלה. שואלת הגמרא, בצונן מה הייתה עמלו? אומר שם מדומד ומשהו מזיה. צונן מקרר, זה קורר, וזה זה מקשה את השיער, ואז הלכלוך לא עובר. הלכלוך לא עובר, זה נשאר שם במקום. אגב, אנחנו יודעים גם כן שמתקלחים, צריכים להתקלח במים חמים כדי שהלכלוך ירד, ואז במים קרים כדי לסתום את התאים, כדי שלא ייכנס לכלוך עוד הפעם. ואמר רבה לעולם ילמד אדם בתוך ביתו שתהיה אישה מדיחה בית כתמיה במים. בית כתמיה, מסביר הזה רש"י, בית השכר ובית הסדרים. מה זה בית השכר ובית הסדרים? בית הסדרים זה הכוונה, זה גם העיניים, וגם האף, וגם האוזניים, וגם הפה, תחצח שיניים, הכל. שכל מקום שנקרא של הסדרים, צריכה לנקות את זה שלא יהיה שום דבר חוצץ. שואלת הגמרא, מתי במקשה הגמרא, בית הקמטים ובית הסדרים, אינן צריכות לביאת מים.
אומרת הגמרא, הרי ראינו מקום מפורש, שבית הכתמים ובית הסתרים, לא צריך ביאת מים, לא צריך שהמים ייכנסו לבן אדם לתוך האף, לתוך האוזניים, לתוך הפה. אומרת הגמרא, איך תאמר דבר כזה? אז למה צריך לנקות את זה? אומרת הגמרא, נדי ביאת מים לא באינן, מקום הראוי לביאת מים באינן. הכוונה היא כזאת, נכון שלא צריכה ביאת מים, אבל אם יהיה לה תקוע בין השיניים איזה משהו, שהמים לא יוכלו להגיע לשם, לא ירועים להגיע לשם, את זה יצחה, את החציצה הזאת יצחה להוציא. והגמרא מסבירה, כדי רב זעיר, אדם הרב זעיר, כל הראוי לבילה, אין בילה מעכבת בו. ושאין ראוי לבילה, בילה מעכבת בו. זה הכוונה כזאת. הגמרא מסכת מנחות אומרת, שכמה מקסימום אפשר לקחת מנחה בגודל של כלי של 60 עשרונים, לא יותר מזה. לוקחים 60 עשרונים, מרבים את זה בשמן. אומרת הגמרא, למה אי אפשר לשים 61 עשרונים? הוא אומר, כי 61 עשרונים לא נבללים כמו שצריך. שואת הגמרא, בסדר, אבל בשלם, אם היית חייב, ודאי לכתחיל את מצווה לבלול. אבל אם אתה לקחת את המנחה ולא בללת, אז במקרה כזה, מה אנחנו אומרים? שזה לא מעכב. אז אם כן, אז למה צריך להיות ראוי לבילה? גם אם שמת 61 עשרונים שהם לא נבללים יפה, מכיוון שאם לא בללת זה קשר, אז תגיד לי זה קשר ב-61 עשרונים. בא רב זעירא ואומר לו, כל הראוי לבילה, אם כוונת דבר, שעד 60 עשרונים שזה ראוי לבילה, אין בילה מעכבת בו. אבל כל שאין ראוי לבילה, הכוונה שאין אפשרות לעשות בילה, כי זה כבר 61 עשרונים, אז בזה בילה מעכבת בו. אמר רבין, אמר רב עדה, אמר רב יצחק, מעשה בשבחתו של רבי, שטבלה, ועלתה ונמצאת עליה עצם חוצץ בין שיניה. שבחה הרי חייבת בנידה כמו אישה יהודיה על כל דבר. ואז אם כן, היה לה עצם חוצץ בין שיניה, אז זה כבר לא ראוי לבילה, לא ראוי למים, אם המים לא יכלו להיכנס שם, אף על פי שהם לא צריכים להגיע לשם, והיא צריכה רבי טבילה אחרת, ורבי יצריך אותה טבילה אחרת לגמרי. ואמר רבה, טבלה ועלתה ונמצא עליה דבר חוצץ, עכשיו ככה, אומר רבה ככה, אם היא טבלה ועלתה, אגב, לא לשאול יותר מדי שאלות על הסוגיה הזאת, כי עיקר הסוגיה הזאת זה בדף סמך זין עמוד ב' למטה וסמך ח' עמוד א' למעלה. אומרת הגמרא, טבלה ועלתה ונמצא עליה דבר חוצץ. עכשיו ככה, אישה הלכה, חפפה הכל, טבלה ועלתה ונמצא עליה דבר חוצץ. אז הגמרא אומרת ככה, אם סמוך לחפיפה טבלה, אין את צריכה לחוף ולטבול. אם אנחנו אומרים שהיא חפפה מיד, חפפה את כל השערות שלה ונקטה את הכל כמו שצריך, ואז היא טבלה, אין חשש שמה משהו חוצץ בינה לבין האור. ואם לא, אם לא, צריכה לחוף ולטבול. אם לא טבלה סבוך לחפיפה, אז היא צריכה לחוף ולטבול. מה העניין? העניין הוא שאם אנחנו מסבור לטבילה היא חפפה, אז אין שום דבר חוצץ בשיער, היא כנראה הייתה על השיער נקי, טבלה, עלתה, ואחר כך נפל עליה משהו על הראש. אבל אם היא חפפה לא סמוך לטבילה, אז ממילא יכול להיות שהיא כבר קיבלה את זה לפני שהיא טבלה בתוך המים, ואז שהיא טבלה, אין לה חציצה בשיער. אומרת הגמרא, אי קדם, ראש כאלה אומרים, אם באותו יום שחפפה טבלה, אינה צריכה לחוב ולטבול. אם באותו יום שחפפה טבלה, לא צריכה בחזרה לחוב ולטבול. אבל, ואם לאו, ואם לא באותו יום, צריכה לחוץ ולטבול. שואלת הגמרא, מה ההבדל בין האי קדם הראשון, שהוא אומר סמוך לחפיפה, והאי קדם השני שהקפיא דווקא על אותו יום? אומרת הגמרא, איקה בעיניו למסמך חפיפה לטבילה. הנפקמינה ביניהם זה לגבי לסמוך את החפיפה לטבילה. דיינו, אליבד אלישנה קמה שצריך סמוך לחפיפה טבילה, ואליבד אמן אמר שני לא צריך סמוך, העיקר שזה יהיה באותו יום. או איקה דאמר עוד דבר, למיחף ביממה ולמטבל בלילה. הכוונה לחפוף ביום ולטבול בלילה. זאת אומרת, הכוונה היא שאם אתה צריך את זה באותו יום, אז אי אפשר לחפוף ביום ולטבול בלילה. אבל אם אתה לא צריך את זה באותו יום, אז אתה יכול לחוף ביום ולטבול בלילה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. סמך וואו. כל מיני האוכלים מצטרפים לשיעור כזית, שאוכל חצי זית ממין מאכל אחד וחצי נוסף ממין מאכל אחר, חייב לברך ברכה אחרונה. אוכל שיעור חצי זית מפרי התמר, שהוא משיבת המינים, ושיעור חצי זית נוסף מהענבים, שאף הם משיבת המינים, הרי מצטרפים לשיעור כזית, ולאחר אכילה מברך ברכה מעין שלוש. הכוונה היא כזאת, מברכי ברכה מעין שלוש גם על חצי זית וחצי תמר. על חצי כזית של זית והחצי כזית מתמר. איזה טעם יש לאנשים האלה, מלוח ומתוק ביחד, לך תדע. האוכל שיעור של שני חצי זיתים משני מיני פירות שאינם משבעת המינים, ואנחנו בחרונה בורא נפשות, חצי תפוח וחצי אגס, בורא נפשות. אכל שיעור חצי זית ממין שהוא משבעת המינים, ושיעור חצי זית ממין מאכל שאינו משבעת המינים, זה שאלה עצומה. במקרה כזה שהוא אכל חצי זית, חצי תפוח, ואכל גם חצי תמר. הרי הם מצטרפים לחיוב ברכה האחרונה, ובאחר הם אכילה בורא נפשות. כמו כן, האוכל חצי זית פת וחצי זית מינים מאכל אחר שבקותו האחרונה בורא נפשות, הרי זה מצטרפים לשיעור כזית, ובאחר לאחר אכילה בורא נפשות. זאת אומרת, שאם בן אדם אכל חצי כזית תפוח וחצי תמר, חצי כזית תמר, ובאחר
בורא נפשות. אותו דבר, בן אדם אכל חצי בשר, חצי לחם, מברך, בורא נפשות. והוא על פי דברי הכנסת הגדולה, והטעם בזה שם הקיימלן, קירי שאוכל פחות מכזית משבעת המינים, ואך בחר האחרונה בורא נפשות, ואף לדעת החולקים. מכל מקום, באופן זה שאכל כזית בצירוף שער מיני מאכל, שפיר מברך בורא נפשות רבות וחסרונן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.